אז מי בא לארוחת הערב? אף אחד. למה? זהבה בחופשת סקי, הוא הדוב במסע מסעדות גורמה, ופינוקיו גולש בקוסטה ריקה. חיים טוב. ברור חיים טוב, עשו אקזיט. צבתו, שאיך כולם עושים אקזיט? צביתי, שליה מכרה את התפוח לאפל. היפיפייה הנרדמת המציאה סטארט-אפ יקיצה טבעית. אז אולי תמציא כבר איזה סטארט-אפ. יש לכם רעיון לתא המקורי? הציעו לנו אותו, ואולי תזכו ב-250 אלף שקלים. וורדי, 250 אלף שקל? זה אחלה אקזיט. לפרטים, חפשו טפו צ'יפס בגוגל. טפו צ'יפס, טבעי שלא תשלוט בעצמך.